רבותיי, יש לך שליחות. יש לי שליחות. יש לנו שליחות. יש שליחות אינדיבידואלית שלך. יש שליחות כללית של כולנו יחד. כל אחד אמור לראות באמת לשם מה אני כאן. לא לחפש את הנוחות שבשליחות. אפילו נוחות רוחנית. אפילו נוחות רוחנית. אפילו נוחות רוחנית. יודעים, היה פעם רבי שמלקה מניקלישבורג, עליו השלום, כמדומני שזה היה סיפור עליו. כשהאדמור הגדול נפטר, אז כולם הצביעו עליו שהוא צריך להיות אדמור. והוא היה מבטל את עצמו בביטול גמור. אני בטלן, אני בכלל לא ירא שמיים. אני בכלל לא צדיק, מה הם בלבלים לי את המוח, אני לא זה. אז הוא התווכח עם החבר שלו, אמר לו, אני לא, אמר לו, תשמע, בוא ניסע לרבא. בוא ניסע לרבא הגדול ונשאל אותו מה הוא אומר. כשהם הגיעו לשם, אז הרבא אומר לו, אבי שמלקה, תראה. זה שאתה אומר שאתה לא צדיק, אתה כן צדיק. זה שאתה אומר שאתה לא מושלם, גם זה אתה צודק, אתה לא מושלם. זה שאתה פוחד להנהיג ציבור בגלל שאתה מפחד שזה יוריד אותך בעבודת השם, גם זה נכון, זה יוריד אותך. אבל תדע לך שכדאי לך למען הציבור, למען עמו של הבורא. ככה הוא הסביר את העניין של נוח, אלה תולדות נוח, נוח איש צדיק תמים היה בדורותיו, את האלוהים יתהלך נוח, אם הוא יתהלך עם האלוקים. הוא לא רצה להתעסק עם בני אדם, הוא פחד לרדת מהמדרגה שלו, את זה השם לא רצה. אברהם אבינו זה יתהלך לפניי ויהיה תמים אצל נוח, זה את האלוהים יתהלך נוח. אברהם אבינו מתהלך לפניי, הוא מתהלך לפני האלוקים, הוא רץ קדימה, הוא מוכן להסתבך, להתערבב עם אנשים, בשביל מה? אני מוכן לרדת, בשביל שהם יעלו. אמר לו הרב, דע לך, זה גדולה של יהודי. אותו אחד שמוכן להקריב עצמו למען אחר.